האם לתנועות שאנחנו עושים יש השפעה פנימית? ברור שכן. ברור שאם אני מחייך ומושיט יד לשלום, יש לזה השפעה עליי ועל מי שמולי, על בן השיח שלי. ברור שאם אני נעמד בעמידת קרב, יש לזה השפעה עליי ועל בן השיח שלי. אנחנו יודעים שיש השפעות מסוימות שהן תלויות תרבות. למשל, לעשות תנועה מגונה זה תלוי תרבות. לעשות תנועה תוקפנית מסוימת זה משהו אוניברסלי שחוצה תרבויות. אז העמידה הזו של אומנות הלחימה שלנו היא עמידה חוצה תרבויות. ואני יכול להגיד שאם מישהו עושה אותה בצורה מדויקת, היא תשפיע על כל התהליכים הפנימיים שלו. וכשאני אומר כל התהליכים הפנימיים שלו, אני מתכוון לתהליכים הפיזיולוגיים הפנימיים שלו. מרמות של הורמונים שאחראים לתוקפנות, שליטה חברתית, ומנגד הורמונים שמטפלים בלחץ, ועד לאיך שהבן אדם מרגיש. אנחנו רואים כאן אפשרות מדויקת לטפל ברגשות שלנו בעזרת הגוף. אחת, שתיים, שלוש. תחת הנשק אחורה וקנה לרצפה.